היי חברים, זה רעש. היי לכולם, מה נשמע? אז אני הובלתי לעשות את הסרטון הזה בגלל הסרטון הקודם, כי אתם רמזתם לי לעשות סרטון סליים. אז הנה אני כאן ועושה לכם סרטון סליים. אתם דאגתם להכל, כל החומרים, להכל הכל. אתם לא רואים את זה כאן, אבל אתם רואים את זה כאן. אז הבאתם לי מלא מלא סליים. הבאתם לי סליים שקוף, סליים לא שקוף, סליים ורוד שקוף, סליים ורוד לא שקוף, סליים שחור. הבאתם לי נקודות, קישוטים, צבע, דבק, בורקס, סבון, הכל מהכל, ואפילו הבאתם לי הוראות. אז תודה רבה על ההוראות, תודה רבה. תודה רבה למיקה ונועם. וכמובן, לפני שאני אתחיל את הסרטון, יש לי מסר. למי שעדיין לא יודע, הולך להתקיים פסטי סליים. הפסטיבל סליים הכי גדול בישראל, הראשון. הפסטיבל סליים הזה קורה בחופש חנוכה בין השמיני לתשיעי לדצמבר. קיצר, בחל שלמה תל אביב. זה הפסטיבל הרשמי הראשון שהולך להתקיים בארץ, והולך להיות שם מלא מלא בלגן. אנחנו פורמולה הולכות להופיע, כמובן. ונחשו מה, הוא הולך להיות פסטיבל מטורף. זה הפסטיבל הרשמי הראשון, ובעצם הסליימריות הולכות למכור לכם את הסליימים שלהם. אתם הולכים ללמוד בעצם איך להכין מהמומחים סליים. יש שם מלא תחרויות שבעצם תוכלו להשתתף, פעילויות מסוגה, אתגר המאסטר של סליים ישראל, שאולי אני אזכם. בתיבת המידע יש לינק לקניית הכרטיסים בהנחה. כן, כן, השגתי לכם הנחה, אז עשו קליק ותקנו בהנחה. הסליים הראשון שלי, המטורף שלי, היוצא מן הכלל שלי, מתחיל עכשיו. אוקיי, לשים דבק בתוך קערה. קערה. יש לי סרש, הנה. פח לי על השולחן. בטעות, בטעות. רוצה להיגמר מתישהו? נראה לי שעשינו את זה. השלב השני, לשים סבון ולערבב. אוקיי, סבון. אתה מוזמן לרדת יותר מהר. עכשיו, שהיא אמרה לי לערבב. עם מה לערבב? עם הידיים. אוקיי. אוקיי, אני מערבבת. אני מערבבת, אוקיי, אוקיי. צבע. עם איזה יד היא אמרה לי לשים צבע. צבע ורוד. זה סבבה, כמות? יואו, זה דוחה. ייי. להוסיף קלקר ולערבב. יש לנו כזה לבן, ויש לנו את הצבעוני. נשים את הצבעוני, נערבב, ונשים גם את הלבן. אופס. אוי לא. אוי לא. להוסיף בורקס וכמויות קטנות ולערבב. נראה לי שהיה רשום על זה בורקס. אם הבורקס לא יוצא, מה עושים? תערבב. היא מערבבת שוקולטה עם סלט של בטטה. אפשר להבין למה, אבל לא יוצא לי הסליים, כאילו זה... זה מים! מנטרלת אותו. יו, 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 הוא נהיה כבר, הוא נהיה בצקי כזה, הוא נהיה... לא, הוא לא נהיה. אני מרגישה את זה. הנה. יו, לא חשבתי ש... אומייגאד! ממש דביק לי פה, אתה לא מבין? נזכרתי בשלב שלא היה רשום בדף, וזה להבשיל שרוולים. למה לא רשמתם לי את זה? וואטה. למה את דבאי? למה עשיתי עם שתי ידיים? עכשיו איך אני מוזגת את הבורקס? לא מבין אם יצא לי סליים או לא. חברים, ככה אמור לראות סליים. אני לא מומחית סליים, אבל אני, יש לי כאן קופסה ריקה, ואני אכניס אותו לפה, ואם מישהו רוצה לקבל אותו בפסטיבל סליים, תרשמו לי בתגובות. אולי תקבלו. שניים יקבלו. זה לא הסליים הטוב ביותר, אבל זה סליים מהלב. סליים הנשמה. ואני קראתי את חיי בשביל לעשות את זה. אז כן, מגיע לי. הלינק של ההנחה לקניית הכרטיסים נמצא בתיבת המידע, אז אל תשכחו ללחוץ ולהגיע לראות אותי. פה מופיעה עם פורמולה ואולי גם עושה סליים. אני יותר מוצלח מזה. האם יום אחד אני אכין סליים מוצלח? גם עם הוראות לא הצלחתי. אני לא מבינה. מה אני עושה לא בסדר? נראה לי שמשהו פה פג תוקף. אני בסדר, אני אומרת לכם, אני בסדר. אתם כבר יכולים ללכת, הכל טוב, אני מסתדרת. ביי. באמת, הכל טוב. אמרתי הכל בסדר, הכל בסדר. אוקיי, אם לא הלכתם עד עכשיו, אז תודה רבה שצפיתם עד כה וראיתם את הנזק שאני עושה. אשמח שתירשמו לערוץ, תעשו לייק ותגובה לסרטון, ואני אוהבת אתכם.